שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. אז ככה, אנחנו נמצאים גם בזמן מלחמה, וגם בזמן מלחמה לא נוהגים לדבר על זה כבר תקופה ארוכה בכל ערוצי התקשורת השונים, אבל משפט נתניהו ממשיך כתיקונו, ומי שבעצם עושה את העבודה כדי לנסות להבין מה בדיוק קורה במשפט הזה, זה האולפן הפתוח, ונמצא איתנו היום עורך דין עידו שיפוני מהאולפן הפתוח של כנרת בראשי, שלום. ברכה. אנחנו נשמח ככה שאתה תסביר לנו מה בדיוק קורה עכשיו, איפה אנחנו עומדים ביחס לתיקים של משפט נתניהו, אך לפני כן פרסומת אחת ואנחנו נהיה איתך. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. עורך הדין עידו שיפוני, שוב אנחנו איתך, אז אנחנו נשמח רגע שתעשה לנו קצת סדר להבין מה בדיוק קורה עכשיו ברגעים אלו. אתה חוזר גם בעצם שידור על כל הנושא הזה באולפן הפתוח, נסות להבין בתמצות מה בדיוק קורה עכשיו במשפט נתניהו. רגע, בתקופה האחרונה אנחנו עזבנו לרגע את פרק השם לא השם, בעיניי. לא נראה שמשהו פה הוכח מתוך הדברים, ואנחנו נמצאים כבר משהו כמו חודשיים בפרק שבו מעידים כל החוקרים, והדברים שאנחנו מגלים שם הם פשוט לא שהיו לא היו חשדות, אבל הם פשוט דברים מדהימים על האופן שבו החקירות האלה נועלו. אנחנו רואים את זה מהשלב שבו הדברים מתוכננים, אנחנו רואים שלא מתנהלות פה שום חקירות, יש פה מטרה, נתניהו, והם מתחילים לזרום בלי שהיועמ"ש לפני שניים, ויינשטיין, מאשר את זה, הוא מאשר להם משהו מצומצם מאוד לבדוק, והם פשוט פותחים את זה רחב. מנדלבליט שבא לא מודע למה שקורה, בשלב הזה הוא עדיין לא מודע בכלל למה שקורה, ואנחנו רואים שפשוט תופרים את התיקים, אנחנו רואים את זה בכל רמה אפשרית. א', מזה שהיועמ"שים לא אישרו בכלל את החקירה. שתיים, זה מזה שהם לוקחים אדם מעוניין בכל תיק, ואיתו הם מריצים את הדברים, כלומר לא חוקרים ולא בודקים ולא באמת גובים עדויות, הם פשוט, יש תזה שהם רוצים להגיע לאיזושהי מטרה, והם ממש מדביקים טלאי על טלאי, איך שבא להם, כדי להגיע לתוצאה. אנחנו רואים את זה באחד הדברים המדהימים שקרו ממש בימים האחרונים, בשבוע שעבר, אז ראינו עדות, של חוקר שמדובר על עדה ששלחה אותה הדס קליין הידועה. רגע, עורך הדין שיפוני, רגע, לפני שאנחנו ניכנס לפרטים, כי זה כן נושא חשוב, אני רוצה לשאול רגע באופן כללי, כי אתה מדבר בעצם על מציאות שבה בבית המשפט מוכיחים מצב שבו יש חקירות שנעשות ללא הסכמה של יועץ משפטי, או שהוא יודע נתן אישור למשהו חלקי וזה לא בדיוק קורה. השאלה אם, לא יודע, דוקטרינת פירות העץ המורל, זה לא משהו שחל גם פה, איכן הגבול הזה שבעצם אנחנו אומרים, הדבר הזה לא יכול להיעשות, זאת אומרת, חקירות שניתנו בצורה שהיא לא חוקית, אולי גם אין להם משמעות. למה הסיבה שפה המשפט מתנהל והכל ממשיך, למרות שאנחנו יודעים שהצורה הזאת נעשתה בצורה לא חוקית? איך זה בדיוק עובד, ואחרי זה גם תמשיך על הנושא של מה בדיוק היה שם? אז בוא נאמר ככה, זאת אומרת, אפשר לתת אלף דוגמאות לדברים שרציתי לומר קודם, אז זה לא כזה דרמטי. העניין הוא, הסיפור של האישורי יועמ"ש נדון בתחילת התיק, עוד לפני שלב ההוכחות, הוכח שלפחות חלק גדול מהחקירות בוצעו ללא אישורי יועמ"ש. ונאמר, זה לא עניין טכני האישורי יועמ"ש. מדובר פה על סעיף בחוק, בחוק יסוד, שנועד בדיוק לזה, למנוע תפירת תיק לראש ממשלה. והחלטה שקיבלו אז השופטים, כשעוד חומר הראיות לא נשמע, ועוד הם חשבו שיש פה איזשהו סיכוי להרשעה, אז הם קיבלו החלטה חלקית, הם אמרו, נכון, זה לא בסדר, אנחנו נבחן את זה בהמשך. בינתיים זרמו שלוש שנים בירדן, ואנחנו רואים שזה לא משנה כמה העדים הופיעו, וכבר התביעה בזבזה כבר את כל העדים המשמעותיים, לא הורם הנטל ההוכחה בגרם אחד, והיום אנחנו מגיעים למצב אחר,
שלא רק שלא הוכיחו שום דבר, אלא שאנחנו במצב שאנחנו רואים שלא חלקים קטנים מהחקירות פה בוצעו ללא אישורי יועמ"ש, אלא הכל פה נתפר מראש, לא רק ללא אישורי יועמ"שים, אלא ללא ידיעתם בכלל. פשוט דרגי השטח של הפרקליטות, בכירים בפרקליטות ודרגים די בכירים במשטרה, בכירי המשטרה, אפשר לומר את זה ככה, הכי בכירים במשטרה בעצם. כן. מנהלים פה חקירה מתחת לרדאר שלא מעניין אותם שום דבר. אנחנו עכשיו, כל הזמן נשאל את השאלה, למה השופטים לא עוצרים את הפרסה הזאת? וצריך לומר, השופטים אין להם סמכות לעצור את המשפט בשלב ראיות התביעה. כל עוד הפרקליטות מתעקשת שבכוחה להוכיח את זה וממשיכה להביא את ידי הסרק האלו, השופטים לא יכולים לעצור. השופטים פה עשו דבר, באמת יצאו מגדרם, הלכו עד לגבול המותר, כינסו את הפרקליטים ואמרו להם, תקשיבו, בוא, קודם כל בואו תרדו מתיק השוחד, כי בואו נאמר את זה בשפה פשוטה, לא איך שמותר לשופטים לדבר, כן. ברור שאין פה שוחד. זאת אומרת, התיק הזה כמו שהוא למגרסה. ובשאר התיקים יש בעיות מאוד מאוד קשות, אז היא התפוצאת בסיפור, והיה פרקליט המדינה שעבר אמר שהשופטים עשו פיגוע, עד כדי כך, וכיום בעצם המתינים שהסתיימו עדויות התביעה, ואז ייפתח הפתח. איך הוא ייפתח? בשתי דרכים, אחד זה בקשת הגנה מן הצדק של, של הנאשמים העיקריים, שזה תחום אחד שבו כן, פתיחה בחקירה ללא אישורי יועמ"ש צריכה לשחק את הגדרה, והשני הוא לגופו של עניין, למהות של הדברים, ושם זה בקשה שאין להשיב להשמות, כלומר מה שהתביעה הביאה בפרשת התביעה, לא מרים אפילו נטל שמצריך מהנאשמים לענות, ולדעתי אנחנו פחות או יותר שם, אנחנו עומדים בנקודה הזו. אז יש פה שתי מסלולים, אחד זה בגלל אי החוקיות, בין היתר, יש פה הרבה דברים, אבל אי החוקיות הברורה של החקירות שנועלו פה, שתיים, גם אם נשים את זה רגע בצד, אז יש פה לגופו של עניין שום דבר, לא שלא הוכח, הוכח שהכל קשקוש מקושקש, ושהחוקרים ידעו את זה בזמן אמת, והפרקליטות ודאי שידעה את זה כשהוגש כתב האישום, זה המצב שאנחנו נמצאים. אני מבין, תראה, אני רגע רוצה להפנות אותן לנושא אחר, שגם קשור לתחום המשפטי, אבל דווקא היום נראה שבית המשפט, בית המשפט השלום, יוצא נגד הפרקליטות בטענה של אולי מדובר באכיפה בררנית, כשמדובר על עדת התביעה, על עדת קליין, שהיא בעצם טוענת שמטרידים אותה, ובעקבות זה נפתחת חקירה, ואנחנו רואים ששופטי בית המשפט השלום בעצם מבקרים את הפרקליטות, איך יכול להיות שאתם במקרה הזה אתם מבקרים, אתם פותחים באירוע ובנושאים אחרים, שאנחנו יודעים שקרו, כמו לדוגמה שאביעד גליקמן הטרידד, אז בנושא הזה היה שקט וצרצרים. אז בוא נאמר, זה לא רק אביעד גליקמן ולא רק הטריד, מדובר באיומים מפורשים על עד, יש את אביעד גליקמן, ויש את אביב דרוקר שערך משפט מבוים לפני כמה שנים, מי שזוכר, בתיק 4000, כשזה עוד היה בטון יצוק, ושם הוא פשוט מאיים על פילבר. הוא לא מאיים עליו שיאמר את האמת, הוא מאיים עליו שיאמר את מה שהוא אמר במשטרה כעד מדינה, שזה יש פער גדול, וראינו את זה בעדות של פילבר, הדברים התרסקו לרסיסים. כלומר, הם מאיימים עליו שדיר בעלק לא להעיד את מה שעליו מבוסס פה כתב האישום, מה שמתרסק בסופו של דבר. אז מדובר בהרבה יותר מהטרדת עדים. כן. מהצד השני, יש לנו את הדס קליין, שהיא, צריך לומר, להדס קליין יש הרבה מה להסתיר פה, גם מבית המשפט, גם כנראה מהמעסיקים שלה, כן. ובוודאי מהעין הציבורית, כשאנחנו בוחנים את הדברים, הדס קליין, בימים אלה, כל החלק שלה בתפירת תיק 1000 הולך ומתברר, שהוא מתחיל בחשדות להעלמת מיסים מצידה, והופך לזה שהיא מגייסת את כל העדים וכל הדברים, ולכן היא הפנינה שעליה הם שומרים, היהלום, שעליו התביעה ושופרותיה, כמו גליקמן, מגנים מכל משמר, ודי עם זה שאלי ציפורי מציג את הבית שלה, על פי נתונים גלויים, שזה מ-144 את הכתובת, כן. הוא מראה את הצילום של הבית בגוגל מפות,
הוא מוגש נגדו כתב אישום על הסיפור הזה, וואו. כי הוא כאילו מאיים עליה ומטריד אותה, הוא חוזר על ההודעות שמוסר גליקמן על, על הסדרי ההבטחה המחמירים כאילו על הדס קליין. כל הסיפור הזה, כל הסיפור הזה נועד לגונן על דת השקר, אני לא אומר, זה הרבה יותר מדת שקר הדס קליין. היא ממש מהיוזמים של תיק אלף. של תיק אלף, לא רק של, כמו שאנחנו מכירים אותו, אלא עוד חלקים בו אחרים שלא נכנסו לכתב האישום, מדובר במשהו שהוא בין עדת מדינה לסוכנת משטרתית, שרק בלי התארים ובלי ההשלכות המשמעויות של זה, הדס קליין, כל יום שעובר אנחנו רואים דברים מדהימים, מדהימים, באמת, שאתה לא יודע, לא מבין איפה זה מתנהל את הדברים האלה, בשביל לעדות שלה, לעדויות שהיא שולחת, למסמכים שהיא ממציאה, כל הדברים, ואנחנו רואים שכל המערכת היחסים עם הדס קליין מתנהלת במחשכים, בחניונים, בכל מיני מקומות, פוגש אותה חוקר, פוגש אותה בחניונים, ברעננה, שני גרים בהרצליה. בהרצליה, כן. זה גם בדרך, להרצליה, ברעננה. כאלה דברים קורים שם, ויש שם דברים שכל יום, כל יום עדויות נחשפים דברים פשוט מדהימים על מה שקרה פה. הסיפור שקרה פה הוא לא סיפור משפטי, הוא הרבה מעבר לסיפור משפטי. אוקיי, אני, לכן, השאלה שלי, כן? הרגישות יתר הזו לגונן עליה כל כך, בגלל שהדס קליין, בלי כל סיפורי המעשיות האלה, זה שמישהו מאיים עליה בכלל, או עוטפים אותה, או מטרידים אותה, בלי הסיפור הזה, יישארו רק השקרים. זו הסיבה. כן, אתה אומר, היא זו היוזמת, היא בעצם זה שיצרה את כל... כן? ההחלטה שדיברנו עליה היום, אומר בית המשפט, אוקיי, אז יש פה אנשים שהטיחו בהדס קליין כל מיני דברים ברשת האינטרנט, בסדר, כותבים, מדברים על טוויטר, על פייסבוק, כאלה דברים, כותבים דברים קשים, לא רק על הדס קליין, על כל מיני אנשים, זה מדובר בסוג של ביקורת, ביקורת קשה, ביקורת קשה, מוצדקת או לא מוצדקת, אני שם את זה בצד. מה שאומר בית המשפט זה שעוברת ההגנה מביאה מקרים רבים, בין היתר את גליקמן כמובן, שבהם מדובר בעבירה שנאכפת לעתים נדירות מאוד. הסיפור הזה נאכף לעתים מאוד מאוד נדירות, ואנחנו רואים שזה נאכף רק בסיפור הזה של הטרדות או איומים על הדס קליין. במקרים אחרים, כמו שאותם ציינו, ובמקרים רבים אחרים, רואים שאין שום אכיפה ושום דבר, זה לא מפריע לאף אחד, ופה מדובר באכיפה בררנית, ברורה וקשה, כן. היא לא רק בררנית, היא גם מוקצנת, זאת אומרת, אנשים אומרים על הדס קליין שהיא שקרנית, או דברים שהם לא איומים ולא שום דבר, מוצאים את הדברים מהקשרה, מנפחים אותם, מביאים אותם למצב שכאילו שבאמת נשקפת לה איזושהי סכנה, וזה לא צריך להיות איש ביטחון בשביל להבין שזה קשקוש. דברים כאלה נכתבים ברשת כל יום, כל יום על אנשים, לא רק על הדס קליין, פשוט בעניין של הדס קליין, יש לה מהלכים ויש לה, יש לה איזון חוזר עם הפרקליטות ועם להב, ואנחנו רואים ששם ישר מגיע גליקמן והיועמ"שית וכולם שם אולי צריך באמת להראות להדס קליין, רק שתבין מה זה נקרא מכתב איום, מה זה נקרא איום ממשי לחיים, כשתסתכל איזה מכתבים מקבלים אנשי הקואליציה שנמצאים, מכתבים מזעזעים, עם פירוט, עם מספרי טלפון, תעודות זהות, כל הפרטים נמצאים שם, שזה דבר בפני עצמו, וברוך השם זה נמצא. משלחים אליהם הביתה. כן. משלחים אליהם פיזית, בא בן אדם ומכניס את זה לתיבות דואר שלהם. אצל הדס קליין אנשים כותבים את זה בטוויטר, את הדברים. זאת אומרת, זה לא שבאו אליה הביתה, שם יש מכתבים שחקרו על האנשים ובררו עליהם פרטים לפני ששלחו את המכתבים האלה, שם אלו איומים באמת מוחשיים ואמיתיים. על הדס קליין מדובר בביקורת לפעמים לא סימפטית, לא סימפטית או קשה, אבל בוודאות לא מדובר על איומים. כן. ואומר בית המשפט, גם אם נלך לשיטה שלכם, אז בואו, תראו לנו למה רק בסיפור של הדס קליין, ולא במקרים אחרים, באותם תיקים ומקרים חמורים וקשים יותר, כמו גליקמן שמאיים על מומו פילבר, באופן ברור שיוגש נגדו כתב אישום, אם הוא לא יחזור על הדברים שהוא אמר במשטרה. לא אם הוא לא יאמר את האמת, אם הוא לא יחזור
על השקרים שהוא הולץ לומר במשטרה, ואנחנו יודעים היום שזה שקרים, ושהם ידעו את זה בזמן אמת שזה שקרים. במהלך הזכרה שאני מדבר איתך, אז אני נוטה לחשוב, אולי יש איזושהי מגמה שהולכת וקורית בבתי המשפט. אנחנו רואים גם כאן שופט בית המשפט השלום, שככה מעז לבקר את הפרקליטות. אנחנו רואים גם סולברג, שופט בית המשפט העליון, שהוא בעצם גם אומר שיכול להיות שצריך לבחון את מה שחברי כנסת מהקואליציה אומרים על אכיפה בררנית בין הפגנות להפגנות. כלומר, אנחנו רואים שאולי יש כאן איזושהי מגמה מסוימת, או שזה משהו שזה לא קשור ואין עניין לחבר פה איזושהי מגמה, אבל לתחושתי כן נראה שהזרם היותר שמרני בבתי המשפט מעז קצת יותר להרים את הראש. איך אתה רואה את הדברים? אני חושב שהתרומה הגדולה של תיקי נתניהו לציבוריות הישראלית ולתיקון מערכת המשפט היה שנפתח המסך והציבור יכול להסתכל ולראות מה באמת קורה שם. הדברים כבר לא סוד, זה כבר לא קצת טעויות ועניינים כאלה. רואים את מה שאנחנו קוראים מפעל הנקניקיות, כולם רואים את זה, וכולם חשופים, וכולם מבינים כיום ש, בוא נאמר, גם אם לא כולם מסכימים שהייתה פה תפירת תיקים מכוונת, ואני אומר, בוודאות הייתה, אפשר להראות את זה מהרבה מאוד כיוונים, אז כולם מבינים שיש בעיה קשה היום, בעיה קשה ברשויות המשפט לאחור. כולם מבינים את זה. וכן, זו מגמה, לדעתי זו מגמה שרק תלך ותתעצם, אוקיי, נכשלה הרפורמה בשלב ההוא, אבל כן. במהות של העניין, כולם רואים היום שיש בעיה, ובעיה קשה שמשפיעה על כל תחומי החיים. הבנתי. תראה, אני רוצה רגע לעבור איתך לנושא שהוא לא קשור לנושא המשפטי, וזה דווקא נושא ההפגנות. כשאנחנו רואים את כל נושא ההפגנות, אני כבר נורא מבולבל. אני לא יודע אם ההפגנות זה בגלל בחירות עכשיו, ההפגנות זה בגלל החטופים, או שההפגנות זה אולי בכלל בגלל גיוס חרדים, שזה גם נושא שהוא בפני עצמו ראוי לדבר עליו. אבל אני מניח, אני חושב לתומי, שהדבר המרכזי היום שמפגינים עליו זה כל נושא החטופים. ולתחושתי, אני אומר משהו שהוא נורא מסוגל לומר אותו ולא נעים לומר אותו, אבל לתחושתי אם יש משהו שרבים בשמאל, אני אגיד הקיצוני, בסדר? לא כל השמאל, אבל רבים בשמאל הקיצוני מאוד חוששים ממנו, זה שצהל יצליח להביא את החטופים, אולי באמצעות עסקה, אבל יצליחו לעשות את זה לפני שיהיה בחירות, ובלי שאנחנו מבטרים על המלחמה בעזה. איך אתה רואה את הדברים האלו? אני חושב שההפגנות האלה הן לא תלויות בשום דבר. אני אמשיל את זה למשהו, ולא שאני אומר, אני אומר להבדיל, כן? כן. הסיפור של לחפש על מה ההפגנות, זה כמו לחפש למה הפלסטינאים ירצו לרצוח יהודים. בערך כן. ברמה הזו, שוב אני אומר, ברמה הלוגית, לא של אותו סוג מעשים, אין שום קשר. האנשים האלה הפגינו נגד שוד הגז, והפגינו על שוחד מרמה הפרת אמונים, והפגינו על צוללות, והפגינו על, וזה היה בבלפור, וזה אחר כך בקפלן, ולפני כן זה היה בכיכר ליד הבית של מנדלבליט. האנשים האלו מפגינים נגד שלטון הימין. זה הכל. נגד תוצאת הבחירות הם מפגינים. חד וחלק, וכל התירוצים האלה, וכל הסיפורים, גם אלו הכואבים ביותר, זה קרדום ציני לחפור בו, לא יותר מזה. האנשים שדוחפים ומריצים את הדברים האלה, גם אם יש ביניהם כמה משפחות חטופים או משפחות שכול, גם אם יש בתוכם, אז אוקיי, זה ברמה הסטטיסטית, מי שדוחף את זה פשוט מנצלים פה כאב, מנצלים פה אסונות, זה יכול לראות את זה גם על אסון מירון, כל הדברים, זה מיד, אני אומר, סיבה למסיבה, זה פשוט קרדום ציני לחפור בו, ואני חושב שאנשים שעושים שימוש בדברים האלה, כדי להסתיר את העניין האמיתי שהוא פוליטי, זאת אומרת, הם כל מטרתם להפיל את הממשלה, הזו או הקודמת של הימין, או, זה ככה משנת 77, מ-2015, כשנכנסו תיקי אלפים לתמונה, הסיפור הזה קיבל טוויסט, וכיום זה לא משנה מה, זה יכול להיות מחר על משהו אחר, וזה היה על אבי מעוז, וזה היה על חינוך, וזה היה על שוויון בנטל, וזה עוד יהיה אלף דברים אחרים. אז עכשיו זה חטופים, ואני כן, אני חושב שהאנשים האלה מפחדים שצהל ינצח, הם מפחדים
שנצליח להחזיר את החטופים. הם מפחדים אני אומר, שוב, שננצח. זה הדבר שהכי מפחיד אותם, שהממשלה הזו, הנוכחית, הצליח. הם מעדיפים. יש את המשהו שכזה, אומרים את זה חצי בצחוק, שתגיד לאנשים האלה עכשיו, שנחזיר את כל החטופים, וננצח במלחמה, וביבי יישאר פה לעוד 10 שנים, או שאנחנו נפסיד במלחמה, ונוותר על החטופים, וביבי ילך היום. אני חושב גם אני אומר, יש ביניהם כאלו שמעדיפים את האפשרות השנייה. לצערנו. טוב, עורך דין עידו שיפוני, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה לכם. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות החברתיות. תודה רבה ולהתראות.